Bye. היי, לא יודעת שתהיי כאן. לא משנה, אגיד לך לאן אני הולכת, אנחנו לא מכירים. עכשיו את סתם מעליבה. טוב, אתה יכול בבקשה לזוז, אני מאחרת. את לא. אני כן. את לא. אני כן. נו, אז אני נודניק. ביקשתי שתזוז. תודה באמת. שם? שקמה. שקמה. מה הכנת לנו? איזה שיר הכנת? רגע, קלודה, אתה לא רואה שמתרגשת? בואי, תקחי אוויר רגע, ובמתאם אני אציג לך אותנו. זאתי עליי מזכירת ההפקה, זה קלוד, הוא הכוריאוגרף של המופע. ואחראי על הנאמברים. ואחראי על הנאמברים, ואני עמית, אני מנהל הקריאייטיב, מה שבעצם אומר שאני אחראי על הצד האומנותי של ההפקה. מה תשאירי לנו, שקמה? לעוף. בבקשה, בזמנך. אז אני יכול לעוף, בלי לדעת לעוף, זה עושה לי בגוף הרגשה של קסמים, נעימים כמו ציפור בשמיים. אני יכול לעוף כמו עלה על המים. סליחה, אמרו לי להיכנס, אבל... אבל את רואה שיש פה מישהי, נכון? כן, כן, סליחה, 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 אני יוצאת. בהצלחה. בבקשה.